מה שקורה עכשיו בשדרות זה לא מה שהיה אתמול. אם אתמול הורגשה כאן המתיחות בצורה הרבה יותר דרמטית, עכשיו גם בגלל, אתה יודע, שיש כבר למעלה מ-10 שעות ללא ירי רקטי, וגם בגלל שערב שבת התושבים מתחילים קצת לצאת מהבתים, להגיע למרכזים המסחריים, לעשות קצת תניות לשבת, לעשות השלמות, מה שהם לא עשו קודם לכן. אפשר לומר שהתושבים מרגישים שאולי אנחנו בסיום האירוע הזה. כמובן שגם בשלב הזה בפיקוד העורף מחדדים שההנחיות עדיין נשארו אותו הדבר, זאת אומרת, להישאר בקרבת מרחבים מוגנים. מערכת החינוך לא עובדת למעט החינוך המיוחד במרחבים מוגנים. בדרך כלל השעות האלו הן קריטיות, בעיקר בעקבות כך שארגוני הטרור מנסים בשלב הזה של האירוע לגבות איזה מחיר ולייצר לעצמם איזשהו הישג, ולכן גם עכשיו צריך לשמור על הנחיות ולהישמע לפיקוד העורף. אבל אני רוצה לקחת אותך איתמר לסיפור של היום שאחרי, לתושבים, לבעלי עסקים שמתמודדים אחר כך עם הבירוקרטיה ופיצויים. נמצא איתי כאן שלומי אלקיים, הבעלים של סניף עידן 2000 בנתיבות וסדרות. שלום לך שלומי, בוקר טוב. בוקר טוב. כמה זמן אתה לא פתוח כבר? מיום שלישי בעצם, מי שהתחילה המערכה הזאת. מדובר בהפסדים גדולים, ואיך המדינה מתעסקת עם זה אחר כך? תראה, ביום שלישי פתחנו, ניסינו עוד איכשהו להמשיך איזשהו סוג של סגרה, אבל זה היה ממש מיותר. בשעות הצהריים כבר ראינו שאין נפש חיה וסגרנו את הסניפים. איך אנחנו מתמודדים? מאוד קשה, מאוד קשה, במיוחד היום, עם הריבית שיש היום, אז אתה מממן את זה בעזרת הבנקים עם ריביות מטורפות, כי באמת, אם נקבל ועד שנקבל, בירוקרטיה מאוד קשה, כל הפרוצדורה הזאת היא מאוד מאוד קשה לנו. אני מקווה שעוד הפעם, שהפעם יקלו עלינו מבחינת הפיצויים ויתנו לנו את זה בצורה יותר קלה. אני בכל הסבבים לא קיבלתי, הסבב האחרון שהצלחתי לקבל זה בעלות השחר, וזה גם היה 30% ממה שהצלחתי לתבוע, מאוד מאוד קשה. אנחנו באמת חושבים על היום של אחרי ואיך אנחנו מתמודדים עם הדבר הזה. זה עונות, זה חזרה לבית ספר, זה בריכות, זה סחורות שאנחנו רכשנו מבעוד מועד בשביל הימים האלה. יהיה קשה. אתה כבעל עסק שמתמודד עם זה ביום שאחרי ומנסה באמת לקבל את הפיצויים שלך, מה היית ממליץ לעשות יותר קל בשביל שהפיצויים שלכם יגיעו יותר מהר? קודם כל אני חושב שהמדינה, כמו שהיא יודעת לקחת מאיתנו כל חודש מיסים בצורה רגילה, באים, יודעים כמה הכנסת וכמה הכנסה שלך, לפי זה לוקחים מיסים. צריך לעשות את זה בצורה הפוכה, כמה הפסדתי בימים האלה, והיום הכל ממוחשב. פשוט מאוד מסתכלים לשנה קודמת, מה עשינו בימים האלה, ולפי זה לפצות אותנו. אבל הבירוקרטיה היא מאוד קשה, עוד ניירת ועוד זה, ואם אתה לא נעזר בעורכי דין, אז אין סיכוי שתקבל את זה גם. ממש אין סיכוי שתקבל את זה. מקשים עלינו מכל הכיוונים. עוד הפעם, אנחנו כל פעם תולים תקווה שהפעם יהיה יותר קל, והפעם יבינו את הטעויות שלה של פעם קודמת. לצערי, אנחנו כל פעם מתאכזבים מחדש. נקווה עוד הפעם שהפעם יהיה יותר קל. אגב, אתה מקבל את אותו הסכום שהפסדת, או שתמיד מורידים או מעלים? איך זה עובד בדיוק? אני יכול לתת לך דוגמה. בעלות השחר היה לי הפסד של כ-250,000 שקל. לפי הנוסחאות של רשות המיסים, הכנסנו את כל הנוסחאות, אז התביעה הייתה על סך 100,000 שקל. קיבלתי לפני שבועיים, ממש לפני שבועיים, 100 מעלות השחר, קיבלתי 36,000 שקל. זה מה שקיבלתי. 250 אלף הפסדת, קיבלת 30,000 שקל. ירידה במחזור של 250 אלף שקל, בשבוע ימים, קיבלתי 36,000 שקל בסופו של דבר. שלומי אלקיים, בעלים של עידן 2000 בשדרות ונתיבות, נקווה שמישהו יסתכל עליכם ויפנה אל הלב שלכם ויסדר לכם את האירוע הזה. שרואים אותנו עכשיו וכולם באים ועוטפים וכן, ואתם צריכים לקבל, אבל ביום שאחרי, כשכל הפגזים יורדים, שוכחים אותנו לגמרי. תודה רבה לך על הדברים, בהצלחה. תודה רבה לכם. שמעתם איתמר את הדברים של שלומי אלקיים, הוא בעצם מספר את הסיפור של כלל בעלי העסקים, שביום שאחרי, אחרי שכולם מדברים, אנחנו נפצה, אנחנו נסייע, אנחנו נעזור, לכאורה על פי דבריו, הכל סיסמאות, 250 אלף שקלים הוא הפסיד, במבחן התוצאה הוא קיבל 30 ומשהו אלף שקלים, זה פשוט נתונים שאני לא מצליח להבין, והניירת, הבירוקרטיה, מקשים על בעלי העסקים, הופכים להם את החיים לכל כך קשים ומורכבים, מה בסך הכל הם מבקשים? לקבל את מה שהם הפסידו, נקווה שמי שצופה בנו ישמע, ייקח דברים לתשומת ליבו ויטפל בזה בשביל שבעלי העסקים האלו המסכנים שבסך הכל רוצים לקבל את מה שמגיע להם בזכות ולא בחסד יקבלו את זה כמו שצריך.